היי, תגיד לי, מה זה היה? זה היה נורא יפה מה שניגנת, פלפלון. זה היה רק התפקיד של יד שמאל, ועכשיו אני אנגן גם את יד ימין. 2, 3, 4 2, 3, 4 2, 3, 4 2, 3, 4 וואו, פלפלון, אתה מתקדם משבוע לשבוע. אז נתראה עוד שבוע. ביי.